טבלה מעניינת שנראה. הטבלה עצמה היא טבלה שמבוססת על ממצא של מערכה עם שדה, ומצא משהו מדהים, מינימלי בכל התורה. יד הגאולה ב-ה-תשפ"א, והתקווה כמובן שהגאולה הזאת תביא את משיח. כמובן שזה מת היד, אבל בשביל זה צריך כמה דברים חשובים. אם כן, מה אנחנו רואים פה? מאוד מעניין שגם פה מופיעה קורונה, קורונה עם כף, כפי שצריכה להיות, אמרנו, כמו עשי באנגלית, הקף הקטר. עם הנגע הצרעת, נו, הצרעת והקורונה שלהם באים לעורר את האדם לתשובה. שבעה חטאים שמביאים לצרעת, בעיקר ענייני הרעיות, לצערנו, לשון הרע. והקורונה גם משמיים, ללא ספק, משמיים מקובלים, זה חילול שבת, אם זה פגיעה בקדושה, בצניעות ובצרה, יש הרבה דברים. בכל מופיע פה הקורונה עם נגע צרח ליומן. וכדי שאלה שטוענים שיש קורונה עם קוף, אז יש גם קורונה בקוף פה, מעניין. גם בקוף, ושניהם נכונים אמרנו, היות וההתפסיות היא שקורונה, כפי שמופיע בכתבים בכל מקום, זה עם קוף, אבל זה לא מדויק, היות והקורונה בסי, וסי זה כמו הקף, הנה של הקטר. כל זאת, פעמיים קורונה, בא להדגיש כאילו של הקורונה יש יד בגאולה הזאת והמגפה. להביא אותנו באמת לתשובה. כן, יש פה תשובה. והתשובה הזאת תביא אותנו למשיח, תביא אותנו לאליהו, משיח בן יוסף, בני יוסף. המעניין פה שגם הופיע עת קץ, דרך אגב, מעניין, הצדיק של המצות זה עת קץ, ובהגבלה מופיע קורש, כמובן הגבלה ליד הגאולה, קורש מסיים, מסמל את המשיחים של הגויים. קורש היה מלך פרס, והוא זכה להיקרא בישעיהו פרק מ"ה, קורש משיחי, הקדוש ברוך הוא אומר, בגלל שהוא זה שעוזר להתנחל לישראל, לחזור לארצם, אפילו התיר להם לבנות בית המקדש, אמר תחזרו, קרא להם קריאה, תחזרו לארץ אבותיכם, לא, זה משיח. בהכרה הזאת גם זכינו לדונלד טראמפ, ללא ספק, כן, זאת שהכיר בישראל בנבואות, הכיר בירושלים, נו, וזה כנראה הביא את השנאה והכינה וכל מה שעשו אנשי השמאל והדמוקרטים. נו, סזן דמוקרטי, גמת הסטן אמרנו, זה שפוגע בתורה, מה זה דמוקרט? עושים מה שאנשים רוצים, לא מה שהתורה רוצה. וכל הזמן אין קורש מגביה פה בהגבלה, שיש לו חלק. כפי שאמרנו תמיד, שגולת מצרים, פורים, כן? כמו גאולת כולם, כמו שגאולת מצרים הייתה היסוד לכל הגאולות פורים גם, מופיע פה אסתר, אסתר כורש. וכפי שאמרנו, המעניין ביותר, שההופעה הזאת מינימלי בתורה, ממש במצב של מגפות שאנחנו נמצאים בזה, מצב שיש לנו קורונה, שרת, אז הוא אומר, היום אין שרת, אבל יצר, יצר, נו. לא חסר לנו עתים של צרות, אבל זה גם עת קץ, צדיק עת קץ. אמר שפה פסח, השם, פסח להשם, החמישה עשר יום לחודש, חג המצות להשם, נו פסח, נו יש איזה פסח, קשר לגאולה, ברור, עצור בניסן יגלו, בניסן עתידים לגאל. אבל ראינו מה שמעניין, שמצוצת בשובו, בעניים, זה מביא, הוא הביא את זה בשם הרב דוב קוק, שאומר שהחושך יחסה הרס מכל כיוון, ודווקא בתקופה הזאת צריך לדעת שהגאולה ממש בפתח,
יש לו נקודה של אמת שהוא רוצה את האור האלוקי, הוא תמיד מחכה למשיח צדקנו. דברים מעניינים שהרב דב קוק אומר, אפשר לראות שם שוב הבנים בתרציצצה בשם הרב קוק, ונורא קטיקר הדברים. הוא מביא שם גם שהרב חיים זווית חיים השטרן אמר, כמו כולם מקובלים, שלפי מה שהוא יודע, הגאולה הייתה צריכה להגיע כבר בתשרי של השנה. מעניין דרך אגב שהרבה יוטיובים הראו את זה. יכול להיות, מראה צריך להגיע בראש השנה של השנה תשפ"א, והיא נדחתה לניסן. כך הוא אמר, עכשיו אנחנו לא רוצים יותר שזה דחה. נגמר, אנחנו לא רוצים שזה יותר דחה. זה הדברים שלו של המקובל. הטבלה הזאת אולי נותנת קצת סימוכים לכך, שמינימלי פתורה יד הגאולה בית תשפ"א, עם הפסוק פצר להשם, את קץ הצדיק נדר, שמצות. כל זאת, מה שצריך לעשות זה תשובה. כן, כולם מביאים, כן, צריכים וזה, אנחנו זה, אבל שוכחים את העיקר. צריך לעשות תשובה, ולכן יש לנו את הקורונה. הנה, באמריקה שני שליש מאמינים שזה משמיים. רק לסיים, לא יודעים עדיין, לא מתוועדים לתקופה החשובה, שהמבול בא בגלל משכב זכר, מקסואלי, הומוסקסואליטי, בקוז הפלות, כפי שחזל אומרים, שמובא, השחית כל בשר במה, כפי שמובא שם 40 יום של גשם, למה 40 יום של גשם שביא למבול, ואיזה פרט זה שכל כך חשוב שהתורה שמקפידה על כל עוד תביא את זה, אומרים לא, רמז גדול, אתם גרמתם לי אומר הקדוש ברוך הוא ליצור בלדות, בלד זה כמעט 40, כי אני יודע שאחרי 40 יום יש לו כבר צורה, יש לו משמעות לפי ההלכה. אם אדם עושה בן ולא בת, יכול להתפלל, אבל לפני 40 יום, אחרי 40 יום זה כבר דבר. וגם ברפואה ידוע שזה כבר מתחיל הצורה, האור מתחיל. בכל זאת, זה, הקדוש ברוך אומר, למתן, גרמתם לי להרוס, להרוג, לחבל, ולדות של 40 יום, יהיה לכם 40 יום גשם שימחה אתם מהיקום. לא. אבל הקדוש ברוך אמר, כל העולם לא יהיה לו מבול של מים, יהיה מקומות בלטימור. להוריד אבל, לא בכל העולם, אבל מבול אחד כן יהיה. מבול של דבר, כפי שהמדרש אומר בשיר השירים, זה בית, בבית, י' בית שהמדרש אומר, סמוך לביאת המשיח, דבר גדול בא לעולם. דבר זה ביטוי לכל מגפה, אם זה חולרה, אם זה סארס, אם זה קורונה, כן? למה? לעורר את בני ישראל לתשובה, סמוך למשיח, המשיח לא יבוא בלי תשובה, כמו שלא הרמב״ם אומר, אין ישראל נגאלים אליו תשובה. כבר הבטיח התורה שיעשו תשובה, שתהיה תשובה. למה זה? מי יעשה את זה? אם זה איראן, מי יודע, אלפי, עשרות אלפי טילים מדויקים נגד ישראל, שוכחים מזה, כנראה יש כל כך דברים חשובים, נתניהו, כן, אבל כדאי לדעת שיש עשרות אלפי טילים מסביב שהם מדויקים היום, לא כמו שאז היו לא מדויקים, היום מדויקים מסוכנים ביותר. ויש לנו את הקורונה, מי יודע למה זה התפתח, חושבים שהחיסון יעזור, אבל יש דרום אפריקה יכולה לייצא היום קורונה שאומרים שהחיסון לא עוזר נגדה. לא. יש מוטציות, הרבה מוטציות. כן, כן, מעניין מה שהאביאל שוואס מרואב להראות שהכל בגימטיה. הוא אומר, תלכו מקרי, גימטיה מגפת קורונה. אתם הולכים קרי, כל מקרה, תומה, ממשיכים בתומה, נו, יפה. אז מה הקדוש ברוך הוא אומר? אם לא תלכו, אם תמשיכו הלאה ותלכו עם קרי, זה לא ישנה אתכם, תמשיכו להמשך, לולי שבת, כמו החלודה שם בתל אביב עושה, ואחרים נתן לכם תחבורה בתל אביב, שבת ואחרים, השבת יהיה לכם ממש, יום שלא נקט, הוא יכול לנסוע, לטייל, חלל שבת, נו, חילול שבת מביא את המלאק, את הצרות, חילול שבת גימטיה בית המשיח, שיש חילול שבת, אין ביית המשיח.
בכל מה שמעניין ביותר, שזה באמת היסוד, זה התיקון של הכל, וזה רק תשובה. אם כן, תן השם בנעשה תשובה, נזכיר לבני יוסף, משיח בן יוסף, שיחשיר את הקרקע למשיח בן דוד, ואז ניפטר מהצרות הנוראות של הקורונה, כל צורותיה, ונזכר שלום, שלווה, גם לתשועה, מעניין פה תשועה, לא המדילוג די גדול, אבל תשועה הייתה מלא הנסח, התשועה של פורים הייתה לנסח, ואחרי גם אסתר, התשועה שהביאה לישראל אז, תבואו גם עכשיו, זה קורש. כל זאת, תמלה מעניינת, משמעותית ביותר, ומתאימה לדברים שהרב דוב קוק אומר המקובל, וגם מה שמובע, דוד חיים שטרן, שמביא באמת, שהגאולה הייתה צריכה להגיע כבר בתשרי, מעניין, שהרבה הרבה ביוטיובים שעשינו הרמזים לראש השנה תפשין פא, אבל מה נעשה? הרמב"ם אומר, אין ישראל נגלה להביא תשובה, כדי שזה היה חסר. נו, עכשיו, פסח הזה, אחרי שיש את הקורונה בצורה כל כך חזקה, והימים של איראן, אולי זה יביא את ישראל לתשובה, ונזכה במהרה לגאולה השלמה.